Tu, as duas, mistura até tudo que mexe. Sinus, x, real de sinus x, chave f, se não estou mexendo, vamos fazer sinus alfa, sinus beta. Vamos ver se sinus x vou de x com questão, cosinus x, cosinus x com questão, cosinus x, chave f, fala com questão, sinus x chave f, x chave 180 mal ok, x chave 90 mal ok, cosinus x chave f, x chave 90 ועוד 180 מעלות K. בואו נגיד עוד משהו על הפתרון הזה. בואו ננסה לצייר את הפתרונות שקיבלנו על מעגל היחידה. תשעים מעלות k זה כש-k שווה 0, 0, כש-k שווה 1, 90, 180, כש-k שווה 3, 270, וכש-k שווה 4, מקבלים חזרה את 0. אם אני רוצה לצייר את 90 ועוד 180 מעלות, אני מקבלת פה את 90 ופה את 180. זאת אומרת, התשובה השנייה מוכלת כבר בתשובה הראשונה. לכן התשובה הזאת היא התשובה הסופית של התרגיל. בואו נסתכל על תרגיל 6. קוסינוס x שווה למינוס קוסינוס 2x. קוסינוס x שווה למינוס קוסינוס 2x. אולי הדרך הכי פשוטה, יש כמה דרכים. אולי הכי פשוטה היא להעביר דווקא את קוסינוס 2x אגף ולהשתמש בנוסחה של סכום קוסינוסים. קוסינוס x ועוד קוסינוס 2x שווה 0. הנוסחה אומרת קוסינוס אלפא ועוד קוסינוס בטא שווה לשני קוסינוס אלפא ועוד בטא חלקי 2 קוסינוס אלפא פחות בטא חלקי 2. לכן נקבל שני קוסינוס x ועוד שני x חלקי 2 זה שלושה חצאים x כפול קוסינוס x פחות שני x חלקי 2 זה מינוס x חלקי 2. אבל אני מזכירה שבקוסינוס המינוס נבלע ולכן אפשר להפוך אותו לפלוס. את 2 אפשר לצמצם ונשאר להשוות כל אחד מהמכופלים ל-0. קוסינוס שלושה חצאים x שווה 0 שלושה חצאים x שווה ל-90 ו-180 מעלות k. אם אני מחלקת 90 מחלקת ל-30 כפול 2 זה 60, 180 מחלקת ל-3 זה 60 כפול 2 זה 120.
לכן נקבל ש-X שווה ל-60 ועוד 120 מעלות K. זאת תשובה אחת. התשובה השנייה, קוסינוס x חלקי 2 שווה 0, x חלקי 2 שווה 90 ועוד 180 מעלות K, x שווה ל-180 ועוד 360 מעלות K. בואו נסתכל גם פה, נשים את התשובות על מעגל היחידה. אז בואו נסתכל על 60 ועוד 120. יש לי את 60. אם אני מוסיפה ל-60 120, אני מקבלת את 180. אם אני מוסיפה ל-180, 120, אני מקבלת 300, שזה כמו מינוס 60. אז קיבלנו את שלוש התשובות האלה. בואו נסתכל עכשיו על התשובה הזאת. 180 נמצא פה, 180 ו-360 נמצא שוב פה. זאת אומרת, התשובה השמאלית מכילה את התשובה הימנית, לכן היא התשובה היחידה של התרגיל.